שלום וברכה מוריי ורבותיי וחנוכה שמח. הגמרא במסכת שבת דף כ"א עמוד א' מביאה מחלוקת האם כשם שביום השבת כאשר האישה מדליקה את הנרות בערב שבת לפני התקדש יום השבת הקדושה וכל אישה אמורה להדליק נרות שבת, או אם בבית שאין אישה, הבעל, הגבר, הוא זה שאמור להדליק נרות, שם יש לנו חובה להדליק בפתילות ובשמנים שמאירים יפה. אנחנו אמורים להקפיד על כך שיש שמש שהלהבה לא מסתכסכת איתו, ושתהיה פתילה שהלהבה דלקה בה בצורה יפה. למה? כי המטרה של הנרות שבת היא שנהנה מהם, שנהנה מהאור שלהם. האם גם כאשר אנחנו מגיעים לימי החנוכה, אנחנו אמורים להקפיד על אותם שמנים או פתילות, להקפיד על שמן זית זך לדוגמה שהוא השמן הטוב והמדהים ביותר להדלקת נרות, או לחילופין, להשתמש בכל שמן ולו הראשון אותו אנחנו מוצאים על המדף. ישנה מחלוקת. המחלוקת נובעת מכך שהשאלה הנשאלת לגבי כל אחד מאיתנו, האם נרות החנוכה אותם אתה מדליק נועדו אך ורק לפרסם את הנס ואין לך רשות להשתמש באותן נרות, או שמותר לך ליהנות מאורן של אותן נרות? היו אמוראים שסברו שמותר לך במקביל להשתמש באור של אותו הנר. לעומתם האמוראים שכמותם נפסקה הלכה למעשה, סוברים, נרות חנוכה נועדו אך ורק לפרסם את הנס. נועדו אך ורק שתניח אותם בדלת או בחלון של הבית שלך, שכל השכנים יראו ויבינו, היום חנוכה וכולנו חוגגים את הנס הגדול הזה. משום כך, אין לך אישור להשתמש באותו נר. אסור לך אפילו לגשת עם נייר או עם שטרות ולספור לאורם של הנרות. משום כך כולנו מוסיפים גם את הנר שנקרא השמש, שאם כבר השתמשנו באור כלשהו, השתמשנו באורו של השמש. למה? אתה מדליק נר אך ורק להוכיח שיש כאן נס גדול. אתה מדליק נר אך ורק בכדי להוכיח לעולם כולו עד כמה אתה שמח במצווה הגדולה הזו, ובישועה אותה זכו אתה ועם ישראל לקבל לפני שנים רבות. תקפיד במטרה שלשמה הודלק הנר. אם השתמשת בנר, בעצם הראית שהיית צריך אור, ולכן הדלקת. אתה פוגם בפרסום מניסה, וכאשר המצווה היא לפרסם את הנס, צריך לעשות זאת בתרועות, בקול גדול, ובצורה שאינה משתמעת לשתי פנים. זה נכון לגבי הנס הכללי, וזה נכון לגבי הנס של כל אחד ואחד מאיתנו. להודות לקדוש ברוך הוא, לפאר, לשבח ולרומם, להדר ואפילו לערוך סעודת מצווה, בה אנחנו מספרים לכל החברים ובני המשפחה, עד כמה הקדוש ברוך הוא הושיע אותנו, עשה לנו טוב, ואנחנו מאושרים ושמחים בכך. וזה מה שממשיך וגורם לישועות נוספות להגיע אלינו. בהצלחה רבה לכולנו, חנוכה שמח וברוכים תהיו.